מצבי מבחן, הכוונה היא לאותם מקרים שבהם מי שאנחנו עוסקים בהכשרה שלו נדרש להתמודד. ואז אנחנו מדמים לעצמנו את מצב המבחן עם כלל הרעשים שנמצאים במצב המבחן, את הנסיבות, את המשתתפים, את המשתנים, כדי לבוא ולשאול את עצמנו מה צריך לתת לאותו אדם שעומד במשימה הזו, דהיינו דירקטור, וכאשר אנחנו עוסקים בקבוצה לדירקטוריון, את הכלים כדי להתמודד עם הסיטואציות האלה. וכשיצאנו לדרך גם ניסינו להגדיר מהי המטרה, למה אנחנו רוצים להגיע. והמטרה היא זו שנמצאת כרגע על המסכים לפניכם, כשהרעיון היה שנוכל לייצר גוף שיהיה גם אפקטיבי וגם יעיל, ואלה לא מונחים של תרגום עברית אנגלית האחד של השני, אפקטיבי תוצאי שמביא לתוצאות, יעיל שמקטין תשומות בדרך להגיע לתוצאות, ובקביעה של מטרות ראויות לחברה ובהשגתן, בסביבה שאני לא צריך לספר לכם שהיא סביבה עסקית מאוד מאתגרת. כשהתשתית המחקרית הובילה בסופו של דבר לשורה ארוכה מאוד של ליקויים, למעשה, והמספר הזה אולי קצת יפתיע אתכם, הגענו לכ-400 מקרים פתולוגיים בהתנהלות של דירקטוריונים, שבכולם הדירקטוריון כשל במשהו. והליקויים האלה היו ליקויים מסוגים שונים, והתחלנו לצבור אותם. והם היו ליקויים שעסקו בדירקטורים, והם היו ליקויים שעסקו ביושב ראש הדירקטוריון, והם היו ליקויים שעסקו בתהליכים, והם היו ליקויים שעסקו במידע, שעוד מעט אני אדבר עליו. הרשימה העצומה הזו של הליקויים הגיעה בסופו של דבר למאגר של כאמור כ-400 מקרים, ולאחר מכן מה שניסינו לעשות זה לגנר אותם, מלשון גנרי. הפכנו את 400 המקרים שהיו לנו והכנסנו אותם לתוך מאגר אחד, והפכנו אותם למקרים גנריים, מקרים כאלה שמשפיעים מבלי שאנחנו קושרים את זה לנסיבות ספציפיות של המקרה. המידע הוא התנאי החשוב ביותר לאפקטיביות הדירקטוריון. כמו מערכת החושים שלנו, שבלעדיה לא נוכל לתפקד. ושהיו"ר הוא השני בחשיבות שלו. וכאמור, אלה הם שני אלמנטים, שני מרכיבים, שני תנאים, שבספרות המקצועית הכלל עולמית אתם לא תמצאו אותם. זה מאוד הפתיע אותנו.